פושטקים. עשינו רעש. אחותך חמודה גם כן. אחותך חמודה, דרך אני איתה אחת צהריים. וזה, וקוגל שלא גנב מכוניות פה, בחולון גונב. יהודה לעשר השנים הזה גם כן, פה, תדע שהוא הגע פה. את אשתו אני פוגש כל פעם. גרה פה. יהודה, היא עברה. היא הייתה גרה במודיעין. אני אספר לך משהו על יהודה. מודיעין? מודה בית אבות. היא גרה פה. יהודה. ברחוב מודיעין. רחוב מודיעין. לא, זה פה. לשבעה, שיהודה נפטר, היינו אצלה, פה. יהודה קוגל. שם. הנה בית אבות. יהודה קוגל. אתה שומע? לא פה, אליעזר קפלינסקי. ואנוכי. פה זה יהודה גנב את האוטו של אבא שלו. נכון. ראש העיר. הייתי איתו, הוא עשה את ההתנגשות בכיכר. בכיכר, אז אני מספר. היה אליעזר קפלינסקי, אתה, אני ויהודה קוגל, ולקחו אותו למשטרת יפו. לא, לקחו בגלל הגניבה של הג'יפ. כן, בסדר. ואז היו צריכים לשחרר אותנו משם. אז דאגו ושחררו אותנו. לא, סיפורים של ג'יפים דרך אגב, אבי גם פה היה ג'יפ יום העצמאות, אבי סמנו היה זה, ואז אנחנו נסענו, ידענו לנהוג, חלק מאיתנו עבדו בגראז'י, ולהניע זה לא היה בעיה. רק עם הרגליים הנדבקות, אחרי שהוא היה עושה ביד, נדבק ונתפס. חי, הוא מסכן. למה אתה נפטרה לו. מה? בת אחד נפטרה לו. איפה נפטרה? לא כזה דבר. הייתה חולה. במה? נו, אתה לא יודע במה. צרות. כן. זה הצרות יותר יגאל ברגמן, עושה חיים. איך הוא מסתובב עם אשתו? מה? איך הוא מסתובב עם אשתו עוד יפה? איזה אשתו? אשתו אירן, היא נחמדה, אירן, היא מותק של בחורה. היא מותק, לא, לכן אני מתפלא, איך היא סובלת אותו?